אחים ואחיות יקרים, ערב שבת שלום וברך, פרשת השבוע, פרשת יתרו. האיש הגדול הזה והענק, שאומנם היה עובד עבודה זרה, בעבר כל עבודה זרה שבעולם, אבל ידע לחפש את האמת ולהודות על האמת, להודות, איי איי איי, לעולם יהיה אדם ירא שמיים, בסדר ובגלוי הוא מודה על האמת. כמה קשה לבני האדם להודות על אמת, לחזור בה ממה שהם אמרו. אבל אני כבר אמרתי, אז איך אני אשנה את מה שאמרתי? אז הוא נצמד להכיר בכל הכוח כדי להעמיד את דבריו ולהראות כמה הוא צודק ולתרץ את דבריו. כל כך קל, במידה מסוימת, להודות על האמת, כי זה, טעיתי. אבל בשביל לסלף את האמת, כמה מילים וכמה התאמצויות, בשביל מה? חשף שעב לא יצליח, הוא עודה ועוזב, ירוחם. זה היסוד של התשובה. שזה יתרו זכר לתשובה, כי הוא ידע להודות על אמת. אתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם. האדם צריך לעבוד על המידה הזאת. בן אדם לחברו, אמרת משהו, טעית, סליחה, טעית, בזה זה נגמר. כל אדם שנמרח ולא התכוונתי, בשביל מה? בשביל מה? אין מילה יותר קלה מלהגיד סליחה, טעיתי. לכן זה בן אדם למקום, שזרד את עצמו, לא, לא חטאתי, לא התכוונתי, תגיד לי מה אתה עושה, צחוק. חשף ושעב לא יצליח. תורה היה איש אמת, הלך אחריה עד הסוף. אפילו שהיה צריך לוותר בשביל ההודעה הזאת על כל האושר ועל כל הכבוד שהיה לו. הכבוד הזה הגדול שהיה לו, הכבוד המדומה אמנם, אבל כבוד. כולם כיבדו אותו, היה כומר הראשי לעבודה זרה, ובעט בכל. בגלל זה שנו אותו ונדעו אותו, זה לא היה אכפת לו. הוא הפסיד את כל מה שהיה לו, אבל הוא מבין שהוא לא מפסיד, שהוא המרוויח הגדול. שהוא הולך לקראת האמת, רבותיי, כי אדם רוצה לחזור בתשובה. לדעת, יהיה עליך כביכול לוותר על דברים שהם שטויות, שהם מבלים, שהם מביאים ונפסדים, דברים של העולם הזה. אבל איזה זכות יהיה לך לעולם הבא? איזה זכות יהיה לך בעולם הזה, בהכרת האמת, בידיעה שאתה נמצא במסלול הנכון ואתה לא טועה בדרך. לכן כל אחד ואחד מאחת מאיתנו, רבותיי, להתחזק במידה הזאת, מידת האמת. חותמו של הקדוש ברוך הוא, אמת. חותמו של הקדוש ברוך הוא, אמת. דובר שקרים לא יקון לנגד עיניי. למה? הוא הפוך מהשם. הוא שונא את השקר. שקר אין לו אחיזה במציאות. אבל הקדוש ברוך הוא השתמח שמו ותעלה לעד, הוא אמת, משה אמת, לתורתו אמת. ולכן כל אחד צריך לדבוק במידת האמת. זה שדבקים במידת האמת, זוכים לברכה, זוכים להצלחה, זוכים לקרבת השם, זוכים לכל הדברים הטובים. העולם יהיה בעזרנו, זכה אותנו לדבק במידת האמת. זכה אותנו לישועה ולגאולה קרובה. וקרוב ימינו, אמן ואמן.